שלום חברים, שמי בן דגוביץ', נגן כלי הקשה, מנגן עם הרכבים רבים בארץ ובעולם, ורציתי היום להציג בפניכם דרבוקה שקניתי בשבוע שעבר ברשת Live Music. הסניף שאני קניתי בו זה בכפר קרע, ויש להם חנויות בנצרת ובעוד מקומות בארץ. הדרבוקה הזאת מיוצרת על ידם, דרבוקה ממש מדהימה, אני ממש מבסוט ממנה. שמה הוא זנה, זה השם. כמו שאתם רואים, הגודל שלה מושלם, ואת המשקל אי אפשר לראות בווידאו, אבל היא פשוט, היא כבדה ויושבת מדהים על, על הרגל, על הגוף, ממש חלק מהגוף. זהו, אני ממש ממליץ, Live Music, דרבוקת זנה. אני נגן כמה דברים.